תדעו צדיקים, יש אחד הטעויות הקשות ביותר בחיים של האדם. יש שתי סוגים איך להחליט החלטות בחיים. שתי סוגים יסודיים איך להחליט החלטות בחיים. יש החלטות שמחליטים אותן על פי ניסיון חיים. אדם עבר ניסיון חיים בעסק, בדבר מסוים, ואדם עם הניסיון חיים מחליט החלטה. חפש את הניסיון חיים, הניסיון חיים שלי כך וכך, עברתי הרבה בחיים, הייתי כך, כמו שקוראים בחברה את כל הרזומה של האדם, ולוקחים עובד בתור הרבה רזומה מה הוא עושה בחיים, ניסיון חיים, ולוקחים אותו לעבוד במקום על פי רזומה, על פי ניסיון חיים. זה חכם. חכם עבר הרבה בחיים, יש לו חוכמה, חוכמת חיים עבר הרבה בחיים. ויש נבון. מה זה נבון? נבון זה אדם שכל המציאות שלו היא מציאות אחרת. כל פעם בחיים שבא לאדם איזה משהו חדש, יש איזה ברק של רגע. הברק הזה הוא ברק של רגע, עכשיו יש פה חדר חושך גדול, לא רואים כלום. הברק הזה הוא של רגע. ונבון, הוא יודע בברק הזה, בראייה מהירה, לראות פה יש שולחן, פה יש ספה, פה יש פה, וכבר יודע איך להסתובב בחדר. זה נבון. אדם שהולך ולוקח החלטות בחוכמה, הוא חכם. בסדר. והחוכמה לוקחת איזשהו מקום מסוים. הדברים הגדולים שנבנו בחיים, הם דברים שנבנו בנבונות. איך בנבונות? שבן אדם היה נבון, שהיה ברק בחיים חזק, והוא ידע איך, פה הכיסא, פה השולחן, פה המנורה, פה הספה, פה המדרגות, הוא ראה את האור הזה ומזה הוא ידע איך לצאת מהחדר. היה חושך, הוא ידע מהמבזק הזה איך להתנהל ואיך ללכת ואיך להסתובב ואיך ללכת במקום. זה נבון. ואנשים שהגיעו למקומות גבוהים, הם היו נבונים שלקחו את המבזקים, ובמבזקים האלה הלכו רחוק מאוד בדברים שהם עשו. זה חכם וזה נבון. יש חוכמה שכל חוכמתם תתבלה, שאדם חושב שהוא חכם גדול, והחוכמה שהוא חכם היא תתבלה, היא לוקחת אותו לחורבן גדול, כי בסדר, אתה חכם. טוב, אין בעיה. למדת מכונאות, מה יעזור לך מכונאות על מחשב? למדת משהו, בסדר, למדת איזה משהו, כל הכבוד, מה זה יעזור לך עכשיו? יש חוכמה ויש נבון. הנבון יודע לקחת את הברק, ובברק שיש, לקחת את הברק שיש וללכת איתו למקום הנכון ביותר, ולקחת איתו את ההחלטה הנכונה ביותר. אנשים שהגיעו לאושר הגדול, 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 הגדול בעולם, זה אין לך אדם שאינו שם. היה, כל בן אדם יש לו ברק, כל אחד מאיתנו. לכל אחד היה ברק להיות מיליארדר, להיות קדוש עליון, להיות הכל. ואת הברק הזה, הרבה אנשים מפספסים אותו. ואת הברק הזה, אדם צריך להיות חכם לתפוס את הברק הזה בזמן. ולדעת שיש מדי פעם ברקים, ואת הברקים האלה לדעת לראות איך להסתכל טוב ולדעת איך להתנהג. אדם שלו. גם החוכמה שלו נהיית סרוחה, חוכמה סרוחה, וגם הוא לא רואה את הברק. הוא יושב ונתפס על... מאבד את הכל, לא? מאבד את הכל. בראש השנה, ביום הכיפורים, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, כותבנו לחיים, מלך חפץ בחיים, זוכנו לחיים. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו לחיים, יזכור אותנו לחיים. למען חי אלוקים חיים, מזכירים לקדוש ברוך הוא, תכתוב אותנו, תחתום אותנו, תזכור אותנו, שנתקן את הגלגולים הקודמים, את הגלגולים שעברו, את כל הדברים. תיתן לנו את כל הכלים לעשות את הכל. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תיתן לנו את כל הכלים לעשות את הכל. תיתן לנו את כל הכלים לעשות את הכל. אדם איבד בדור הזה את הכלים לעשות את הכל. אין לנו כלים לעשות דברים. איבדנו כלים לעשות את הכל. מה קורה לאדם כל היום? כל היום אדם רק חושב, כמו שדיברנו אתמול, אדם יושב במקום, והראש שלו כל היום נמצא במקומות אחרים. אין לאדם משום לדעת. אדם פה, והוא כאן, והוא כאן, והוא כאן, והוא כאן. אין לאדם משום לדעת.
וברגע שאין לאדם יישוב הדעת, אז אדם לא יודע לחשוב נכון על הדברים, כי אין לאדם יישוב הדעת. אדם נמצא פה, ובזמן הזה הוא נמצא בארץ ישראל, בירושלים, בתל אביב, באשקלון, באמריקה, בלונדון, בצרפת, בכל העולם. הוא מסתובב בכל העולם. איבדנו את היישוב הדעת. אנחנו לא נמצאים בגוף והנשמה ביחד. איבדנו את היישוב הדעת. וברגע שאיבדנו את היישוב הדעת, אז אין לאדם רגע אחד של עצמו. אין לאדם רגע אחד של עצמו. אדם לא יודע להחליט החלטה של עצמו. אדם לא יודע לחשוב על המחשבה של עצמו. אדם לא יודע כלום לעשות של עצמו. הוא יושב, מתחיל ללמוד גמרא, עולה לו בראש המחשב, הטלפון, החבר, האדם הזה, הזה, כבר איבדנו את המחשבות לחשוב כל מה שעצמנו. אין לאדם רגע אחד, רגע אחד מחשבה לחשוב לעצמו, לעצור את כל שצף, קצף החיים ולחשוב לעצמו. וברגע שאדם איבד את כל המחשבות לחשוב לעצמו, אדם איבד את החיים שלו. אדם צריך להגיע למצב שאדם נהיה אני. אם אין אני, מי לי? הגמרא אומרת, הלל הזקן אריה אומר, אם אני כאן, הכל כאן. מה הפירוש אם אני כאן? אם אני כאן, ולא אני נמצא בכל העולם. אם אני כאן, הכל כאן. אדם צריך להגיע למצב לדעת שיש שתי מצבים בחיים. יש מצב שיש קליטה, ויש מצב שאדם בטיסה. אני לא פה. תתנתק, אתה לא פה. תתנתק, תהיה רק אתה, אתה, אני באוש, יאנה, אם אני כאן, הכל כאן. אתה, אתה, אתה תהיה כאן. אתה תהיה כאן. אם אני כאן, הכל כאן, אתה תהיה כאן. תהיה עם עצמך, תהיה אתה עם עצמך, תהיה אתה עם עצמך, אם אני כאן, הכל כאן, אז כל החיים של האדם אחרת. אבל אם אדם חי חיים שלמים, פה ופה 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 ופה, ופה אין אדם כלום בחיים. לכן אדם צריך להשתדל לחיות את החיים שלו כאן ועכשיו.